הקרקס רמאללה הציל אותו מאורח חיים אחר, זאת אומרת נתן לו את האפשרות לגדול, לצמוח, מכיוון שהוא בחור מוכשר, אז הוא גם נהיה מדריך בקרקס. הוא ממש עבד עם קבוצה של נדמה לי 30, 40, 50 ילדים ונוער, עם כל מיני בעיות התפתחות למיניהן, והוא באמת הציע איזושהי קרן אור לאותם ילדים. ועכשיו הדבר הזה פשוט לא קיים. אנשים לא יודעים לרוב כי הם לא רוצים לדעת, אבל יש המון המון חוסר מידע, חוסר ידיעה, זה דברים שלא מדוברים עליהם. איזושהי ידיעה, עצרו מישהו, מעצר מינלי, לרוב זה גם לא מופיע. התקשורת הישראלית פחות או יותר מעבירה את הנרטיב של הממשלה. היא מאוד מסננת. אם מי שרוצה באמת לדעת, אין לו מה לחפש בתקשורת הישראלית. קודם כל, אזרח ממוצע רק שומע שעצרו מישהו, הוא כבר חושב שיש משהו. רחמים על הנבלות האלה שהורגים אותה בערבייה הזאת שבכנסת, מה שהיא רוצה, היא אומרת. הוא לא נבלה. אין ערבי טוב. ערבי טוב, ערבי מת. אני חושבת ככה. זה לא גזענות. זה לא גזענות. אני חושבת ככה. אני רוצה לישון בשקט. מי שמדבר על פיוס ושלום הוא סוג של עיון על המצב הנוכחי.